המדרש לזכר יצחק וטליה אימץ השם ייקום דמה. אנחנו כאן בהר הבית, שבוע פרשת ראי, פרשה שמדברים על המקום אשר בחר השם. השם בחר מקום והוא לא גילה לנו איפה הוא, אבל הוא כן גילה לנו משהו לעשות. לשכנות תדרשו ובאת שמה והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם. אז דבר מעניין, כשקוראים את זה בשני וחמישי, אתמול, יום שני, יום חמישי, בשבת האחרונה קראנו את זה, אז העליות עוצרים ב"וירשתם אותה וישבתם בה", כך נגמר העלייה הראשונה, והעלייה השנייה נגמרת ב"לשכנות תדרשו", העלייה האחרונה נגמרת ב"לשכנות תדרשו ובאת שמה". אני חושב שגם "וירשתם אותה וישבתם בה", אז לגבי ירושה כולם מסכימים שזה מצווה, ולגבי "ישבתם בה" יש ויכוח האם הישיבה גם מקיימים בזה מצווה. כלומר, האם יישוב ארץ ישראל, לא ויכוח, יישוב ארץ ישראל ודאי שזה מצווה. שאלה אם זה נכלל בירשתם, או שישבתם בה, זה ציווי נפרד, דבר נפרד. אני חושב שגם בלשכנות תדרשו ובאת שמה נכלל הנושא הזה. יש אפשרות להגיד שלשכנות תדרשו לדרוש את מקום השכינה, ואחרי זה ובאת שמה ובאתם שמה לא תלכם וזבחיכם. אבל אם נלמד את הפסוק יותר בעומק, אז כמו שיש לשכנות תדרשו ובאת שמה, אז כמו שיש וירשתם אותה וישבתם בה, יש גם לשכנות תדרשו ובאת שמה. כשאחרי שדרשת, הביאה עצמה, יש בזה משהו מיוחד. לכן כשאנחנו פה בבית המדרש ויושבים, אפילו שזה... יש בזה משהו של וישבתם בה. יש פה מישהו שהחליט לבחור בבר מצווה שלו לציין את הבר מצווה במקום טוב, בחירה טובה. אז אנחנו בוחרים רק לברך. נברך אותך שתגדל בתורה, במצוות, ביראת שמיים, לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא בכל מקום שתלך, בכל מקום שתבחר, כמובן תבחר רק את הבחירות של הקדוש ברוך הוא, זה הדבר הכי חשוב, ובאמת, ותבחר ותצליח בתורה ביראת שמיים, ונחת להורים, אבא שנמצא פה, לאימא מפה, אבל איפה שהיא, בכל מקום. כל המשפחה בשמחה ובטוב לבב. תודה.